ואתה ממשיך להיאחז בקרנות המזבח. עכשיו, התירוץ שלך להלבנת השקרים למפרע היה, אני רוצה יציבות, למנוע בחירות. הממשלה הזאת ויציבות זה שני קווים מקבילים שלא נפגשים, אתה לא מצליח ולא תצליח להעביר כלום, אין שום דבק שמחזיק אתכם פרט לשנאת נתניהו וקצת אינטרסים ומאוויים אישיים. שחרר, נפתלי. אל תגרור את המדינה עכשיו לתקופה של חוסר ודאות, של חוסר יציבות. איראן שועטת לגרעין. ביידן בדרך לכאן כדי לקדם את חלוקת ירושלים, ואנחנו בעיצומו של משבר כלכלי שאנחנו רק רואים עכשיו את ראשיתו. אתה וממשלתך לא ניחנים לא במנהיגות, לא בכישרון, לא בראייה ארוכת הטווח, ולא ביכולת לטפל במשבר כזה.